האם אני יכולה לקחת, סתם דוגמה, בערוגה אחת, להשתמש בשלושה סוגים? במלבן כיף. עכשיו דוגמה, בא לי לשתול כאן כובע נזיר, בא לי לשתול כאן פיתוניה, בא לי לשתול כאן צנונית. אני יכולה לעשות את זה? למה לא? רגע, אני רוצה לשמוע, בנימין, למה לא? לא יפה רק? כובע נזיר ישתלט על כולם. מפחד להשתלט על כולם ולהוריד את הפרחים האחרים. אז רצינו איך לעשות את זה, לפי מה? על פי מה? פרח אחר. אז איך קוראים לזה? על פי מה? על פי מה? על פי אולי סוג אחד. אולי סוג בכל? אחד שהולך בכל רבע. אז למשל, החלטנו ללכת על סוג בערוגה. נגיד ש... נגיד, בוא נלך עכשיו. בכל זה. סוג אחד, לא סוג פרח אחד. אחד. יש הרבה פרחים מאותו. סוג ועוד סוג נגיד במקום אחר. נכון, ללכת על סוג אחד בכל גין. בעצם, בכל מלבן אז בעצם כפל. אנחנו יוצרים בערוגה אחת, תחשבו שזאת הערוגה. עזבו עכשיו את המלבן, אוקיי, נכון שזה מלבן כפל, ואנחנו יוצרים מלבן כפל, אבל אנחנו יוצרים בערוגה אחת, בשטח אחד טוביה, בשטח אחד גדול, אנחנו יוצרים גינות, איזה גינות? קטנות יותר. אבל גינות קטנות יותר, בצורות שונות, נכון? גינה גדולה היא אמרה לך באמת כל זה. תארו לכם עכשיו לקחתי את מספר 21, כן? ואני רוצה שהוא יהיה רק בשורה. אז איך אני אשתול אותו? אז איך אני אשתול אותו? 21 כפול 1. אז איך אני אשתול אותו? רק בשורה. רק בשורה. נגיד רק פה, פרח. נכון. רק לצד לפי. נכון, אז יהיה רק שורה אחת. ואם תהיה שורה אחת, אז איך הגינה שלי תיראה? מלבנית עם שורה אחת. נכון. ואם אני מלבן לוקחת... כפל אחד. נכון. מלבן כפל אחד שהולך מה? לרוחב. אני יכולה שורה, ואני יכולה גם... טור, נכון. אבל אבל הגינה שלי תהיה מורכבת, מה המכפלה שלה תהיה? 21. 21 שנמצאים או בשורה